ששם תחיקין בישבי בית, המדרש, ולא מיושבי קרנות, למה זה יחיד וזה רבים? היית צריך להגיד, מדרש וקרן, או קרנות ומדרשות. למה בית מדרש? איי, איי, איי. אתם יודעים מה פשט? אמרו לי, סע לאלסקה, פתח שם בית לקרוב לחוקים, אין לה קדוש ברוך הוא נחת, ואשר לראות בה, ואמרתי להם, אשריכם, מלאכת קודש, כל מה שריכם, הרבה שלוחים למקום בטוחני, שתמצאו את האיש הנכון, אבל אני קבעתי את מושבי, פה בבית המדרש, נכון שזה וזה דברי אלוקים חיים, בצבא חזק, כל שנייה אחרי, אני קבעתי את מושבי, בבית המדרש. אמרו לי, מה הפשט כאן ברבן רזל? זה לא שלי של הרבי יושיב, הרבי יושיב. לא הרבה וורטים יש מהרבי יושיב וורטים, אבל כל וורט זה בצבע. הוא אומר שהאדם לומד תורה, הגעת ליעד. הגעת ליעד! חבר'ה! אדם מגיע לבית מדרש. מה צריך יותר? זה סטנדר, גמרא, חברות הטובה, שיעור כלולי טוב מהראש ישיב, שיעור טוב של הרם, אני יודע מה. זהו, מה צריך יותר? סיכומים יפים, אתה מרבית ש"ס, מתחיל לדעת, חוזר. בית מדרש, הגעת ליעד, אין לך ללכת יותר, זה היעד שלך. אבל אלה שעושים בית המדרש, אחי, מציתי, אני מציתי, נמאס לי, הרגתם אותי. לא איש אפשר, לא מסטיק, יאללה! מה במכנסיים? מה רע במכנסיים? מה אכפת לכם, אני הולך ומנטר? אומר הרב אליושיב, אז מה קורה לחברה המטלצים? איזה כיף חילונים, יאללה, זהו, זרקתי את הכיפה, נכנס לבר, לוקח בירה, ובטעות הוא מברך, ברוך אתה השם. אומר לו, חבר שלו חילונים, אומר, סליחה, לבדני חוקיך. מה, אתם חושבים שזה נגמר בזה? רב שיבי, זה לא נגמר בזה. אחרי זה הוא אומר, שמע, אני יודע מה, מה זה בירה? בוא נעשה סיגריות, נהיה כאן, נהיה. ואז סיגרת לא מזיז לו, תשמע, הקרן של סיגרת לא, בוא נעבור לקרנות אחרים, לקרן אחר. אולי סמים, קח לך סמים, נטף, שכנת חרבנה, מריחואנה. אחי, אתה לוקח את זה, אחי. ואז גם זה משעמם אותו. אחי, לא יודע מה קורה, החומר הזה לא משפיע עליי, אחי. לא יודע, פעם הייתי רואה חתולים, ברווזים, לא רואה כלום, אחי. לא רואה כלום. נכנס לאיצ'קו והתפלל, אחת אומרת לו, תעזור לי, אני אלמנה, הוא אומר לה, אני גם אלמנה, כאילו, אלמנה. גם זה לא עוזר, הוא הולך למועדון, אולי אלכוהול, אחי, מוכיח, גם זה לא יעזור. עד גיל 100, הטמבל הזה יחפש את עצמו, כי אין יותר מאושר מהתורה. קרן, תעבור מכאן, זה ייגמר, אומר הרב אליושיב, בית המדרש זה אחד, אני לא עושה הרבה!